רבנו מאוד מאוד דיבר על מעלת הצדקה. מהי צדקה? מה שאדם יכול. לא דורשים מאדם לתת צדקה מבחינה שהוא לא יכול, אבל מה שאדם יכול. ועל זה אמור חכמנו זיכרונם לברכה, אחד המרבה, אחד הממית, ובלבד שיכוון ליבו של להבינו שבשמיים. לפעמים אדם יכול לתת שקל, לפעמים אדם יכול לתת 10 שקל, לפעמים יכולים לתת יותר. כל אחד לפי יכולתו ובחינתו. אבל כמה חשובה וכמה גדולה מעלת הצדקה, אומר רבנו, על ידי הצדקה נמשך רוח אמונה בתוך ליבו של האדם. אחד המצוות שהקדוש ברוך הוא יותר מצפה, מחבב ואוהב שאנחנו מקיימים, זה מצוות הצדקה. לכן אומר רבנו, על ידי צדקה, ובפרט שאדם נותן את זה לתלמיד חכם, אומר רבנו, ניצל מדברים בטלים ולשון הרע ומידת הגאווה. אדם נותן צדקה, על ידי זה ניצול ממידת הגאווה. ולא רק זה, אומר רבנו, אחד הסגולות הגדולות ביותר, הכוחות הפועלים בעוצמה הכי גדולה להינצל מעניות, זה על ידי שאדם נותן צדקה. אדם שמתמיד בימי חייו להשתדל כל יום לתת צדקה, וכמו שאמרנו, מעט או הרבה, כמה שאדם יכול, אבל אדם מקבל על עצמו, תמיד אני אעסוק במצוות הצדקה, על ידי זה רבנו אומר, ניצל מעניות, ולא יהיה חסר לו במשך כל ימי חייו שום דבר מה שהוא צריך לו ולמשפחתו וכדומה.